Presentation, או סיבוב של האמה, פרונציה סופינציה. יש לו שתי אפשרויות. אחד, זה לסובב שכף היד מהתקרה לכיוון הרצפה, ואז הגומיה מתלפפת על הכף יד בצורה שנותנת התנגדות כל הדרך, או ללפף לצד שני, ושכף יד פונה לרצפה לכיוון התקרה. עכשיו יש לי התנגדות לסיבוב שהכף יד פונה לתקרה. גם פה אנחנו רוצים עצימות מספיק קשה, בין 8 ל-12 חזרות. גם לסופינציה, שכף יד פונה לתקרה בסוף, וגם לפרונציה, שכף יד פונה לרצפה.